אני הלכתי עם אדם בעלי טיול בחוף הים. הבחורה נתון בבעד במוחי רעתי גם. פתאום הגיע ילד והזיג לאבא את היד. אמרתי לא מוחי. פעם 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 הוא הפגם עשה פעם פעם אני הלכתי עם אגם בלט לי בחוף הים הבחורות נתנו מבעה במוכרעת פתאום הגיע ילד צייזיק לאבא את היד אמרתי לא מוכר אמא כבודי מלוכלך.